מתי כל הממשלה הזאת תבין שהם כולם קלפים? הרמה של קלפים, מגדלי קלפים, כלום, אפס. אפס מאופס, תוהו שאינו מועיל, כלום. אתה לא קובע כלום, לא שר הכלכלה ולא שר הביטחון, הוא לא קובע לא ביטחון וזה לא קובע כלכלה, אף אחד לא קובע כלום. אבל אתם שחקנים יפים על המגרש. אתה הסוס ואתה הטורה ואתה המלך ואתה המלכה ואתה הרץ, ואני לא יודע מה אתה. כולם, כל אחד תפס לו איזה, ואני ואני. בא, הוא תופס את המלכה, מזיז אותה. ראיתם איך זזתי? זה לא אתם זזתם, זה הוא הרים לך את הראש, הפלסטיק שכמוך, היה אפס. מי אתה? הפלסטיק, הזיזו אותך. אתה עושה? אף אחד לא עושה. אפסים, ויראו אותו כל אפסי הארץ. כל אחד אפס מאופס. אם יש פה מישהו גדול, זה רק הוא רם וניסה. כל אחד ואחד צריך לדעת, רבותיי, שמעלנו טיפת שכל. אנחנו יכולים לפתוח דפי ההיסטוריה וללמוד הרבה הרבה מוסר השכל. תראו כמה אנשים סבלו פה. למה? כי הם עזבו את השם. תראו כמה אנשים נבנו פה. למה? כי הם הלכו בדרך השם. לכו בדרך השם. הקדוש ברוך הוא צועק לנו. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי שלום בארץ. ושכבתם ואין מחריד. כמה מצרך מבוקש זה היום המושכבתם ואין מחריד. ספרו לי. השבוע אחותי מתקשרת אליי מירושלים. היא גרה ליד שער שכם. פחד אימים. ליד הבית שלה היו כמה פיגועים. אמרת לי, תאמין לי, אני לא שולח את הילדים לבית ספר. פחד לצאת. פחד להוציא את האף. אתם יודעים באיזה מצב אנחנו נמצאים? מצב מזעזע. מי יודע לאן זה הולך? והשכים מחממים את השטח, וכולם מחממים את השטח, וזה לא הם, זה הוא מלמעלה מחמם אותם כדי להתחמם עלינו, ומי יודע לאן זה ילך? ואנשים מתכננים, אני אקנה פה, ואני אעשה פה. הלו? הלו? מה אתה? איפה אתה חי? אתה לא רואה מה קורה כאן? מה, אתה יושן בעמידה? תתחיל להתפלל, קום קרא אל אלוהיך. גויים אומרים ליונה, קום קרא אל אלוהיך. מה לך נרדם, קום קרא אל אלוהיך. וכשהם שמעו מי זה האלוקים שלהם, בכלל התעלפו, והקריבו עולות וזבחים. והקדוש ברוך הוא ניחם על הרעה בנינווה, כן, כי נבואה על הרחל חייבת להתקיים. כשהוא הזהיר אותם שנינווה הולכת להתהפך, אז נינווה לא נתהפכה. למה? וירא אלוקים את מעשיהם. לא כתוב וירא אלוהים את שקם ואת תעניתם. תענית, שקים, הכל טוב. מעשיהם. הם שינו את הדרכים שלהם, הם חזרו בתשובה. חייבים, רבותיי, אני אומר לכם, אני אומר לכם את זה בקריאת לב. חייבים, רבותיי, להתאפס על עצמנו. חייבים לשאול את עצמנו שאלות. אי, מרן הרב עובדיה עליו השלום, איננו. המגן הגדול שהיה לעם ישראל. שר התפילות ושר התורה. אדם שהיה יושב ובוכה. יצחק רבין, המנוח, בזמנו, שיצא למבצע ינטבה, מבצע יונתן. הראשון שהתקשר אליו לשאול אותו. תראו מה זה, ראש ממשלה בסתר יודע בדיוק איפה האמת נמצאת אצל הרב. הוא לא התקשר לשר הביטחון, הוא לא התקשר לאיזה מדינאי. אתם יודעים לא התקשר? לרב עובדיה, כבוד הרב, יצחק רבין ידע מי זה הרב עובדיה. כבוד הרב, אני יודע מי אתה. אני יודע כמה תורה יש בך. יש כזה מצב נורא שנחטף מטוס שם באוגנדה, אצל ידי ימין דדה אימח שמוביע בית זכרו. תגיד הרב, לצאת למבצע או לא לצאת, מה אתה אומר אני עושה אתה? אמר לו הרב תמתין. תן לי ללמוד תורה, לקרוא תהילים, אני אגיד לך מתי לצאת. תקשיבו מה זה, ראש ממשלה מקבל פקודה מרב, אומר לו אני ממתין. הרב מסיים את הלימוד שלו, את התפילות, את התחנונים לקדוש ברוך הוא בבכי. אומר לו צאו לדרך השם איתכם. אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? בסתר ליבם כולם יודעים איפה נמצא האוצר, איפה העוצמה. לא אצל שר הביטחון, לא אצל בוגי, פוגי, סיפורי פוגי, הנה, אין אף אחד. לא, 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 דיכטר, פיכטר, עזוב, עזוב. עזוב, לא שאני מזלזל בהם חלילה. לא, גם אם אני הייתי, הייתי אומר על עצמי, אני אפס. יש אחד. אחד שהוא הכתובת. שהוא יכול לרסק את כל המטוסים של מצרים על הרצפה. אה? שמעתם את זה? אתם זוכרים? המצרים? אה? במלחמה? המטוסים על הרצפה? בהצבא שלנו? מטוס אחד לא נשאר. כל המצרים? אין, אין מטוס, הלכו לעזאזל. אין. הם אין להם, זה חמורים. תדעו לכם, רבותיי, זה עם חמור. זה המזל שלנו. זה עם חמור. זה עם בהמה, רק בהמה יכול לשמוע שייך, יגיד לו, וואלה, אין לך עולם הבא, לך תתאבד אתה, נראה אותך. לא, אני רוצה לחיות. אני צריך לחזק את האחרים שכולם, אני נשאר בעולם הזה. נו, לך אתה. מה שמך, לך לעזאזל, אתה תמות, אתה, יא כלב. מה שמך, יא תולעת, יא מפלצת, תראה איזה צורה יש לך. כלב מלוכלך. זה בן אדם, לא מקבלים את השטויות שלו כמו איזה חמורים. זה המזל שלנו שאין להם שכל. אם לקח להם, תזמין להם שכל, לא יבואו אלינו. איך אמרתי לכם פעם, היה לי חבר עליו השלום. היה אצלו ערבי, שבר קיר.
עם פטיש 5 קילו, ואז הוא רואה, פעם, הוא נותן מכה, נופל חצי קיר. כשאתה רואה את זה, אתה בטוח, גם אני אעשה, אני גם אפיל חצי קיר. הוא אומר, אני לוקח עושה. חבר שלי היה סבל שנים, עובד סבלות, הוא היה מוביל דירות. הוא אומר לי, אני בטוח, אני גם, אני עושה ככה. וואלה, הקיר עושה, בקושי זז, אפילו לא נפל. הערבי עושה ככה. תד לי, תד לי, בום! הוא אומר לי, כל הקיר נפל. אומר לו הערבי, וואלה, עם הכוח הערבי והמוח היהודי, אנחנו נכבוש את כל העולם. אבל הוא לא זכר דבר אחד, שליהודים יש אינטליגנציה. אתם זוכרים את האינטליגנציה? פעם אחרי מלחמה שהיהודים ניצחו, לנו יש אינטליגנציה, יש לו חיבור עם הקדוש ברוך הוא. בא ערבי ליהודי, אומר ליהודי, וואלה, זה מעצבן אותי, אתה חייב להסביר לי. אומר לו, מה? איך זה יכול להיות שאנחנו חזקים ואתם מנצחים? אמר לו היהודי, זה בגלל האינטליגנציה. שווה את האינטליגנציה. אמר לו, אינטליגנציה. שווה את האינטליגנציה. אמר לו, אינטליגנציה. תסביר לי. אמר לו, אני אסביר לך. היהודי מניח את היד שלו על גזע עץ קרות. אמר לו, תן לי בוקס בכל הכוח שלך. אמר לו, וואלה, חבל, אנחנו חברים. למה נקלקל את החבל? נרסק לך את היד. אמר לו, אל תדאג. תן אגרוף בכל הכוח. אמר לו, וואלה, אמר לו, אני לא אכעס עליך בכל הכוח. אבל הכי חזק. וואלה, תזכור, אני מרסק, תדפוק. היהודי שם את היד, והערבי, היהודי מוציא את היד. אמר לו, שוואד, אמר לו, הדה אינטליגנציה. טוב, הערבי החמור בא לכפר, אני יודע למה יהודים מנצחים, אומרים לו, למה? זה בגלל האינטליגנציה. שוואד האינטליגנציה, האינטליגנציה, שוואד האינטליגנציה. הוא מחפש איזה עץ, לא מוצא, אמר לו, בוא, תן לי בוקס הכי חזק. זה אינטליגנציה של ערבי. זה האינטליגנציה שלו. הוא הוציא את היד, שבר לו את הפרצוף לחצי. אינטליגנציה. ברוך השם שאין להם שכל, שהשם ייקח להם את כל השכל. אבל תבינו רבותיי, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, יש פה מישהו שלוקח להם את השכל.